סבתא! מה, הילה? קוראים לי אביה. סבתא, אני לא מצליחה להירדם. מה אני יכולה לעזור לך? מה ירדים אותך? מה ישמח אותך? מה אני יכולה לעשות? את יכולה להקריא לי סיפור? כן, בואי נחשוב יחד איזה סיפור מעוניינת לשמוע. אולי עילת הטבעת. בחירה חבל על הזמן. אני מאוד שמחה להקריא לך את הסיפור הזה. היו פעם, לפני שנים רבות, טבעת רבת עוצמה, שבכוחה לאחד בין אוהבים. למשך שנים רבות עבדה הטבעת, וכולם חשבו שעבדה לעד. בתוך מערה חשוכה, ישב קוסם, רב עוצמה, ובידו הטבעת נצורה. או, צדיק! כן, אתה. בוא כבר. שלום וברכה. שלום. שב. הנחת היום? הלכתי מה? לא משנה. שמע, יש לי משימה חשובה מאוד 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 בשבילך. אוקיי. אלעד. מכיר? אלעד? כן. אלעד. הבת הזו צריכה להגיע לאלעד. להגיע לאלעד? להגיע לאלעד, שם על האצבע ניסים ונפלאות. בסדר גמור. שא ברכה. תודה לך, צדיק. צריכה להגיע לאלעד. שם על האצבע ניסים ונפלאות. تشکر میکنم که مرا به چنین روزی آوردی که من بتوانم انشالله که همیشه خوبی و خوشی و سلامتی داشته باشی. خیلی خیلی تشکر دارم پروردگارا، از تو تشکر دارم که مرا به اینجا کشاندی که بتوانم از اون طرف برو برای انگشتر موفق باشی. תודה, סרומן. موفق باشی انشالله که همیشه خوبی و خوشی و سلامتی داشته باشی. موفقیت همه شما را درخواست می‌کنم. הדבר הזה? בא לי הביתה כבר, חם תחת. אני לא עומדת בזה יותר. שעמום גם, יאוואלי. וואו! מי אתה? אל דוקומנטו, קרינו, תביא תעודת זהות, חמוד. בסדר. בבקשה, תעודת זהות. מה? מה זה? מה זה? סליחה? תעודת זהות של אוביט. לא, חמוד, זה לא תעודת זהות. מה זה? תביא תעודת זהות. אין לי. אז אתה לא עובר. מה נראה לך? סליחה. הטבעת הזאת צריכה להגיע לאלעד. תודה רבה. בהצלחה. אני אלבש. מקווה שיזמינו אותנו. יש לי סעודה לבננות, לא הולך. מה עכשיו דיאטה אחותי? ביי. צריכה להגיע לאלעד. הרסת לבד? אין עליי כלום. מישהו נתן לך משהו להעביר? כן. נתנו לי את הטבעת הזאת להעביר לאלעד. את חייבת להעביר אותי, זה לא עובר לי במכס. קוויקי, ביוש. וואו! קריסי! מלכת הכלבלבים! ומי אתה? אני פרודו. מה אתה עושה בממלכה שלי? אני זקוק לאחד הכלבלבים שלך להשלמת המשימה. איזה משימה בדיוק? להביא את הטבעת הזו לאלעד. זו? My precious! הטבעת! לא! אלעד! רגע, סבתא.
אני לא מבינה. אז הטבעת נאבדה? אביה תרגי, זה רק סיפור. אם הטבעת הייתה נאבדת, אנחנו היינו פה? כן. הוביטים וזה. הטבעת! אוי, הטבעת! איך איבדתי את הטבעת? כל מה שהיה עליי לעשות זה לשמור על הטבעת הזאת. למה אתה עצוב, הוביט קטן? כי איבדתי את הטבעת! הנה הטבעת. הטבעת! אני לא מאמין! הטבעת! קח את החרב, היא תעזור לך במסע. תודה רבה לך! המגן. ברוך השם. אתה מוכר לי. מי אתה? מוישה? מוישה זיכמר? יא, אני לא מאמין. מה אתה עושה פה? שפצירן. טוב, אתה יודע איפה אלעד? אלעד? זה קקנס עניין. לא קשור ים. יקום הגזר על גנן. מה שתבקש ממני. תקשיבו שהקטע עם חמאווי, כאילו, אני עדיין לא מצליחה להבין את זה. מה זה היה? אני עדיין לא מבינה, וההדרכה הזאת, מה שהייתה לפני יומיים, אני חושבת שיש לזה קשר לרן יצחק, אני אגיד לכם את האמת. לא, אני לא חושבת. תקשיבי, אנה, היום... מה זה? לאן הגעתי? מי אתה? לאן הגעת לפה? וואי. איך יוצאים מפה? חמוד, מפה לא יוצאים. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. אוי, נמאס לי למסע הזה. הוא ארוך מדי. צריכה להגיע לאלעד. שם, באצבע, נשים ונפלא. הוביט חמוד. קום, תתעורר. הוביט חמוד, תתעורר. פיה, מה את עושה פה? באתי לשאול למה אתה כזה מדוכדך. אני באמצע מסע להביא את הטבעת הזאת לאלעד, והמסע מאוד ארוך ומפרך. ארוך? לך מסע ארוך? 34 שנה אני מחכה כבר שיקרה הנס הזה והבת שלי תתחתן. אז בוא, באתי לעודד אותך, בוא נחשוב חיובי. אולי כדאי לחשוב מאיפה כל הסיפור הזה התחיל. אני יודע! תודה לך! בכיף, לה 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 לה. יום קשה, אבל אין לי כוח עבודה בגילה. די כבר, די. שלום, מי אתם? מי זה? מי אנחנו? מי אתה? מה אתה רוצה? קירה, תפל אותו. לא זה קירה. אוקיי, קופי. אתם אלה שקרת ביניהם. משיגנה. את מי? בין מי למי? הילה ואלעד. הילה ואלעד? אתם חייבים לעזור למצוא את אלעד. אלעד? אתה יודע כמה אלעדים יש לנו כל יום? אלעד מסלון ברלין? כן. אלעד! אז מה אתה רוצה מאיתנו בדיוק? אתם יודעים איפה הוא? אין לנו מושג. אתה יודע אולי. אין לי מושג. תנסה לשאול את החולי נפש האלה שם למעלה. שמה? וכך פרודו, מלא תקווה, המשיך במעלה הדרך לאחד שכיוונו אותו זוג הקופידונים. אביה? רגע, סבתא. משהו אחד לא מסתדר לי.
מי אלה המשוגעים האלה? אביה, מה קורה לך? המשוגעים האלה זה אנחנו.